שלום, אנחנו בערוץ תום, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, להצטרף לקהילת היוטיוב שלנו, לטוויטר, לוואטסאפ. נמצא איתנו היום תת אלוף במיל, הראל כנפו, הביטחוניסטים. שלום הראל. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, היית גם רמת פדם, ראש מטה פיקוד דרום בעבר. אנחנו נמצאים ממש בתוך לחימה, אזעקות נשמעות לא רק בעוטף עזה ובדרום, כבר הגיעו לחולון, ראשון, גוש דן, חיכינו, לא ציפינו, אבל הייתה ידיעה שזה יקרה, לא יודעת אם בהיקף כזה, אבל הרבה מאוד שעות. מה אנחנו למדים מהעובדה שלקח הרבה מאוד זמן לתגובה מנגד להגיע? האויב, הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני במקרה הזה, חטף מכה קשה. א', לקח לו זמן להתארגן כדי לתת מענה, וב', הוא חיפש מענה יותר משמעותי. הוא ניסה ליצור חוליות נונטט שיירו על אנשים ויפגעו, הוא ניסה למצוא אפשרויות לשיגור לטווחים שיותר יגדילו את הסיכוי שלו לפגיעה באזרחי ישראל. אבל הימים והשעות או השעות נקפו והוא לא הצליח להגיע. הצלחנו לחסל לו גם חוליית נונטט וגם חוליית שיגור טילים, ולכן זה לקח לו יותר זמן, אבל זה הגיע, זה הגיע, ועכשיו השאלה היא לאן כמובן הדבר הזה יתפתח. ראינו פגיעה באזרחים, נשים, ילדים. זה אומר שמה? שאנחנו משנים עכשיו מהלך שמאוד השתדלנו בעבר כמה שיותר להימנע ממנו, ועכשיו כבר אין ברירה? זה אומר שהם מבינים שהשפה היא אחרת? לא, אנחנו באף אחת מהפעמים לא הפצצנו במטרה לפגוע באזרחים. לא, בוודאי שלא במטרה. כן. אז העניין הוא כזה, אנחנו במשך כבר תקופה של יותר מחודש חוטפים מהג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, ואנחנו ניסינו להכיל את האירועים כך שלא יפגעו בחגים, לא בפסח, לא ברמדאן, לא ביום העצמאות ויום הזיכרון, אבל אמרנו כל הזמן שהזמן יגיע, הזמן להשיב את האש יגיע. הם המשיכו לתכנן, ושבוע שעבר הם פתחו במטח מאוד משמעותי בעקבות מות אסיר שהחליט להרוג את עצמו בכלא הישראלי. שבת רעב. ולשבות רעב, בדיוק, ולשבות רעב. ועל זה הם ירו ללא הבחנה לעבר יישובי ישראל, וזה רק היה עניין של זמן עד שאנחנו נמצא את הרגע המתאים שבו המטרות, שהם אותם אנשים שהכווינו את הירי, שקבעו שיהיה הירי הזה וירו בעצמם אפילו, עד הרגע שנצליח לתפוס אותם על הכוונת שלנו. וברגע הראשון שבו הדבר הזה היה, אנחנו פתחנו באש. אני מבינה שהיה רגע קודם, אלא על מנת להרוג אותם. כן. היה רגע קודם שזה היה אמור לקרות, ומתוך הרצון להימנע מפגיעה ביותר, אכן כן. בלתי מעורבים, אכן כן. דחינו את ה... אני חושבת אני לא יודעת אם יש הרבה צבאות בעולם שנוהגים בצורה כל כך מוסרית, למרות הקריאות של אנשים אחרים. אני חושבת שהרבה מאוד צבאות אחרים לא היו מהססים בכלל, לא דוחים ולא מחכים. השמות האלה אבל מוכרים לנו לא מהיום ולא מאתמול, גם לא מאותה מתקפה שהזכרת. איך מתקבלת ההחלטה הזו? זאת אומרת, למה זה לא קרה עד היום בעצם? או האנשים הבאים על הכוונת, האם מחכים לאירועים מסוימים? אין בנק מטרות גם אנושי שצריך מה, הצדקה מיוחדת כדי לפגוע בהם? לא צריך הצדקה מיוחדת, צריך להצליח לתפוס אותם על הכוונת. זה לא דבר כזה פשוט כמו שזה נשמע. את עושה מעקבים אחרי אנשים שאת מחליטה שהם אלה שגורמים את הנזק, או הם האנשים העיקריים שגורמים את הנזק, ולוקח זמן עד הרגע שאת מצליחה להתיישב עליהם בצורה שהם יהיו המחוסלים העיקריים בתוך הפעולה שאת שאת עושה. וכל זה צריך להיות גם במקביל, כי לא הלכו על מטרה אחת בלבד, היו כמה אנשים, היו את שני, אפשר לקרוא לזה מחתים של הגאפ, גם המחת הצפוני וגם המחת הדרומי, ועוד אחד שהוא איש שמכווין באמצעות כסף דברים מסוימים. לקח זמן עד שהתיישבו עליהם, וברגע שהיה את האפשרות לפגוע בהם עם מינימום פגיעה באזרחים, זה בדיוק מה שנעשה. האם אפשר היה לפגוע בהם לפני חודשיים?
כן, היה אפשר לפגוע בהם לפני חודשיים, אבל לא הייתה עילה לזה. אנחנו לא ממהרים... אתה אומר לא הייתה עילה, לא מדובר בצדיקי דור. זאת אומרת, יש על הידיים שלהם אשמה כבר הרבה קודם. יש עליהם, יש אשמה כבר הרבה קודם, אבל הם המחתים החדשים שהתמנו אחרי שחיסלנו את המחתים הקודמים במבצע הקודם שצהל פתח באש בעלות השחר. ולפני כן בחגורה שחורה, המחת הצפוני זה כבר מחת שלישי, מזה משהו כמו 3 שנים, זה כבר המחת השלישי שעלה לכותרות ועלה לירי והפך להיות מטרה לא רק לגיטימית, אלא מטרה לגיטימית ודחופה. וברגע שבו יש את כל ההצדקה לעשות את כל הדברים האלה, לא רק על פי החוק הבינלאומי, על פי החוקים שלנו, על פי הצורה שבה אנחנו פועלים, עם פגיעה מינימלית באזרחים, זה בדיוק מה שבוצע. לצערי הרב, נפגעו אזרחים, אבל האזרחים שנפגעו זה אזרחים שאותם אנשים משתמשים בהם כמגן אנושי, כדי שהם לא יחוסלו על ידי מדינת ישראל. הם גם יורים לעבר אזרחים שלנו בצורה בלתי, בלי הבחנה, וגם נמצאים בתוך אזרחים שהם אלה שמסכנים את החיים של אותם אזרחים. ברגע שהם מקדישים את השעה, אנחנו חייבים לתקוף. שאם מישהו אשם באותו מוות נורא של אזרחים, זה האנשים שמשתמשים בהם באמת כמגן. למרות הקולות האחרים שנשמעים פה. אז חשוב להגיד את זה. איפה חמאס נכנס בתמונה או לא נכנס בכוונה? אני חייב להגיד עוד משהו. הכותרת שנתנו לזה בידיעות אחרונות מקוממת ביותר. מקוממת ביותר. לא יכול להיות ששמים כותרת שהיא נהרגו ילדים, ולא לפני כן שמים כותרת שאומרת הגאפ ירה עלינו ללא הבחנה במשך תקופה, אנחנו כיוונו את האש שלנו נגד רוצחים, שפלים, שפועלים מתוך אזרחים, ואז להוסיף שנפגעו אזרחים בלתי מעורבים בתוך הסיפור הזה. בדיוק. סליחה, את העמוד שמראית, זה לא עמוד הכותרת, עמוד פנימי, שפשוט מאשים אותנו שוב, כמו שקרה אתמול גם. הנה, זאת הכותרת שבחרו. זה כותרת ענקית, נכון. כן, וצריך לומר שהדברים האלה נראים ברשתות זרות, מאתמול בערב, שהיה גם ערוץ שבחר להראות את זה בצורה כזו. זה מצוטטים. מצוטטים, מצולמים, וככה אנחנו נראים בפני העולם כרוצחי ילדים ונשים, שזה מחריד. ידיעות אחרונות בכותרת הזאת שם את עצמו באותו מקום שבדיאס נמצאים. אני מסכימה לגמרי, וזה נורא שזה מתוכנו מגיע. אני שוב רוצה לשאול, לגבי חמאס, הוא בתמונה או לא בתמונה, הוא מחכה, הוא בכוונה שותק, ראינו את זה גם במקרים קודמים, הוא הפך להיות לא מעורב? לא, חמאס יש לו את האינטרסים שלו, הוא בסוף צריך לדאוג לעוד הרבה מאוד דברים ברצועה, לא רק להתקוממות או ההתנגדות מול ישראל, אלא לעוד הרבה דברים אחרים, והחמאס יושב על הגדר מתוך הבנה ש... אחרים יעשו את העבודה בשבילו בעניין של ההתנגדות, והוא יצליח להשיג את מה שאפשר להשיג בתחומים האחרים. הוא ניסה בעבר כבר להפעיל דברים מלבנון, להפעיל דברים ביהודה ושומרון, להפעיל דברים בירושלים, להפעיל דברים בכל מיני מקומות. לא לטעות לרגע, חמאס לא הפך להיות אוהב ישראל, הוא פשוט עושה את האסטרטגיה שלו בדרכים אחרות. מתי הוא יתערב? הוא יתערב באופן ישיר, בביצוע ירי שלו מתוך עזה, כשהוא יגיע למסקנה שהוא מפסיד הקולות ברחוב הערבי על זה שהוא לא עושה יותר מדי כשאחרים מתים. הוא תמיד עושה את השיקולים שלו, לא אנחנו מעניינים אותו ולא הגאפ מעניינים אותו. כשצריך היה לעצור גאפ מלירות, הוא עצר גאפ מלירות. אף אחד לא מעניין אותו, מה שמעניין אותו זה האינטרסים הפנימיים של חמאס. הזכרת חיזבאללה, אנחנו צפויים לראות גם מצפון ירי לדעתך? מי שירה מצפון בפעמים הקודמות זה לא חיזבאללה, אלא זה חמאס, שבחסות טורקיה קיבל משכן גם בטורקיה וגם בלבנון, בשיתוף פעולה כזה או אחר. יש שם מספיק חמאסניקים שיושבים, והם אלה שמבצעים את הירי ברגע שניתנת להם ההוראה לבצע את זה. גם לג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, יש דברים כאלה ואחרים בלבנון, וכמו שאמרנו כבר הרבה פעמים, יש מערכה שלמה שמתנהלת בתוכנו, שמתנהלת במרחבנו,
מכמה זירות כלפי מדינת ישראל, יש מערכה שלמה שלפעמים הם מצליחים לתאם אותה, ולפעמים הם לא מצליחים לתאם אותה, אבל היא קיימת כל הזמן. ואנחנו צריכים להפסיק לעצום עיניים ולהתחיל מעוזים בצורה יותר מסודרת ויותר יוזמתית. זה אומר גם צפון השומרון, כי אנחנו שומעים על התחמשות של הרבה מאוד מחבלים בצפון השומרון, לא רק בג'נין, זה כבר זולג למקומות אחרים. אתה צופה שגם משם עלול לקרות משהו? אתם מרימים האלה כבר כמה חודשים. אנחנו באמת, מבצע שלים בג'נין הוא מבצע שממשיך כל הזמן. אני מדברת על ירי של רקטות, אם זה משהו שאנחנו עלולים לראות קורה גם מצפון השומרון. לא, מצפון השומרון אין להם יכולות כאלה, אבל יש להם יכולות אחרות. השידור נותק, הראל כנפו, הביטחוניסטים, ראש מטה פיקוד דרום לשעבר, תת אלוף במיל, תודה רבה על השיחה הזו, להתראות.